שלום לכולם, תודה שהצטרפתם אלינו לרבינאר בנושא סיווג של מודלים קלט-ממדיים בעזרת למידה עמוקה בסביבת MATLAB. אני רועי פאן, מנדס יישומים בחברת סיסטמטיקס, המפיצה של פליי MATWORKs בישראל. אני עובד בחברה 14 שנים, ובין היתר אני מרכז בה את תחומי הלמידה העמוקה, עיבוד התמונה והראייה הממוחשבת. הוובינאר של היום הוא וובינאר נוסף בסדרה של וובינארים שמועברת בתקופה האחרונה סיסטמטיקס ומבין כולם הייתי מעוניין להדגיש כמה. ראשית, את הוובינר שנקרא Deep Learning with MATLAB for Computer Vision. אם תלחצו על התמונה הזו במצגת, אתם תגיעו אליו ישירות. בוובינר ההוא אנחנו דיברנו על מה זה Deep Learning, נתנו סקירה היסטורית על ההתפתחות של התחום הזה, הסברנו קצת את התיאוריה, סקרנו את האתגרים שניצבים בפני מי שעוסק בתחום, כפי שרואים פה בשקף. והסברנו כיצד MATLAB מאפשרת להתמודד בקלות עם אותם אתגרים, והופכת את התחום הזה לפשוט יותר ונגיש יותר עבור רבים. דיברנו גם על כל מיני יכולות חדשות, והקדשנו כמה דקות להדגמה בה השתמשנו ברשת מאומנת כדי לבצע סיווג, וראינו שלפעמים התוצאות מעולות, אבל יש הרבה מקרים שבהם צריך לאמן רשת לצרכים שלנו, לבעיה הספציפית שלנו. בזה בעצם עסק הוובינר השני שרציתי לציין. Training Deep Neural Networks with MATLAB for Computer Vision. באותו ובינר אנחנו התעמקנו קצת יותר בדוגמאות שהוצגו בקודם, דוגמאות שהיו מעולם הראייה הממוחשבת, וגם ראינו דוגמה חדשה. הדוגמה החדשה הדגימה כיצד אפשר לכתוב שכבות משלנו, שכבות חדשות שלא מגיעות כחלק מה-Deep Learning Toolbox. שתי הדוגמאות האחרות עשו שימוש באבני בניין קיימות, כאשר באחת בנינו בעזרתן רשת מאפס, ובאחרת עשינו טרנספר לרנינג, שזה אומר לעשות פיינטיונינג לרשת קיימת. זו יכולה להיות רשת מפורסמת כמו AlexNet, שאפשר לטעון למטלאב עם פקודה או בלחיצת כפתור. וזו גם יכולה להיות רשת שבנינו במטלאב או הכנסנו למטלאב מסביבת Deep Learning אחרת, באמצעות פורמט ONNX. כל הדוגמאות שראינו היו דוגמאות של קלסיפיקציה, לא של רגרסיה. לרגרסיה הוקדש וובינר נפרד, Regression with Deep Learning in MATLAB. בעוד שבקלסיפיקציה הפלט שלנו בדיד, זה בעצם השם של הקלאס, ברגרסיה הפלט שלנו הוא רציף. כמו רשתות סיווג, גם רשתות רגרסיה אפשר לפתח מאפס, ואפשר לקחת רשתות מאומנות ולעשות להן טרנספר לרנינג. בוובינר ראינו דוגמאות לשתי דרכי העבודה, וכן ראינו את ממשק ניהול הניסויים החדש שהתווסף למטלאב ב-2020. וובינר נוסף שאני רוצה להזכיר, נקרא Object Detection with Deep Learning in MATLAB. בעד גילו, גילוי אובייקטים היא למעשה שילוב של קלסיפיקציה ורגרסיה. הרגרסיה נותנת לנו את המיקום של אובייקט שמעניין אותנו, והקלסיפיקציה מסווגת את האובייקט הזה ואומרת לנו מה הקלאס שאליו הוא שייך. ברורים בידר הזה, אנחנו דיברנו על שיטות שונות לגילוי אובייקטים בסביבת MATLAB, וכן על דרכים לבצע לייבלינג בצורה מהירה ואיכותית בסביבת MATLAB. בוובינר שנקרא Deep Learning עם קוד פתוח או עם MATLAB, או גם וגם, הצגנו את היתרונות של MATLAB על סביבות Deep Learning אחרות, אך לצד זאת דיברנו גם על הדרכים לשילוב סביבות שונות עם MATLAB. הצגנו שם תהליכי עבודה שבהם הגיוני לקרוא ל- MATLAB מתוך פייתון או לפייתון מתוך MATLAB, הסברנו כיצד לעשות זאת, ואפילו שמענו סיפור של משתמש שלצורך פיתוח מערכת ה-AI שלו, משלב בין MATLAB לקוד פתוח. וובינר אחרון שאני רוצה להזכיר, הוא ובינאר המשותף האחרון שלנו עם יואב וסלר, שמיד יקבל גם את זכות הדיבור בוובינר הזה. בוובינר ההוא יואב דיבר על סטייל טרנספר בעזרת Deep Learning בסביבת MATLAB, ולמדנו בו כיצד לבנות ממשק משתמש ידידותי בעזרת ה-App Designer, וכיצד לנתח רשתות עמוקות בעזרת ה-Network Analyzer. יש עוד וובינרים בתחום ה-Deep Learning שאנחנו שידרנו בחודשים האחרונים, ומי שרוצה לראות את הרשימה המלאה, בסוף הוובינר הזה אני אפנה אתכם לעמוד המתאים באתר שלנו. כאמור, הנושא של הוובינר היום הוא סיווג של מודלים תלת-ממדיים בעזרת למידה עמוקה בסביבת MATLAB. כידוע, הייצוג הנפוץ ביותר של צורות תלת-ממדיות בגרפיקה ממוחשבת הוא באמצעות טריינגל מש. בשיטה הזאת מייצגים את הצורות על ידי משולשים שמחוברים זה לזה במרחב התלת-ממדי, כפי שניתן לראות על המסך כעת בדוגמה שמייצגת דולפין. בהרצאה אנחנו נזכור כיצד שיטת הייצוג הזו ניתנת לשימוש לצורך סיווג של מודלים תלת-ממדיים בעזרת למידה עמוקה בסביבת MATLAB. ההרצאה תתבסס על גישת מש ווקר של אלון להב ואיילת טל מהטכניון, אשר לומדת את הצורה ישירות מתוך מש נתון. הדבר הזה מתבצע באמצעות ייצוג של המש על ידי הליכות אקראיות על המשטח, אשר מוכנסות לתוך רשת בעלת זיכרון אשר זוכרת את ההיסטוריה של ההליכה. אחד מהיתרונות של הגישה הזו הוא שגם מספר מועט של דוגמאות ומספיק לצורך אה, למידה איכותית. במסגרת הוובינר יוסבר הרקע התיאורטי של השיטה וכן תוצג דוגמה מעשית כולל בנייה של רשת ואימון מהיר שלה באמצעות MATLAB. וכאמור, מי שיעביר את כל זה הוא יואב ברסלר, מומחה צבע בחברת סטרטסיס. יואב, בבקשה. בוקר טוב לכולם. <אח> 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 המטרה שלי זה... להבדיל בין מודלים תלת-ממדיים בעזרת uh, רשת, הצ... רשת עצבים. Uh, אני לא מומחה לעניין, לעניין של Deep Neural Networks, uh, אני לא מומחה גם לנושא הספציפי הזה. מה שאני מנסה לעשות זה uh, איכשהו לשמור על ה... לשים עין על ההתפתחויות המאוד מהירות בתחום הזה. ולראות uh, האם יש איזה, פה ושם איזושהי התפתחות שאני יכול לנצל אותה לחברה שלי ולעיסוקים שלי. אז כמובן שמאמר שאני נתקלתי בו בנושא של uh, מודלים תלת ממדיים, uh, משך את תשומת ליבי, ורציתי לברר uh, uh, האם יש בזה אמת, האם זה עובד, האם אני יכול לנצל את זה, האם זה שימושי, ומטלב היה כלי uh, מאוד מאוד יעיל. לעשות את הבירור הזה במהירות בלי הרבה מאמץ. אז זו הכותרת של המאמר של אלון להב האליטל מהטכניון, וכבר בדוגמה הזאת די, די מוסבר מה המאמר הזה עושה, מה השיטה הזאת עושה. אז מה שאנחנו רואים בתמונה הזאת זה גמל, שהוא אובייקט תלת-ממדי, והוא מיוצג בשיטה של מש. זאת אומרת, יש נקודות על פני השטח של הגמל, הנקודות האלה מחוברות בקווים, ככה שנוצרים משולשים, והצורה היא אוסף המשולשים הזאת, רשת של משולשים, מה שנקרא מש. ואנחנו רוצים לגלות האם הצורה הזאת היא צורה של גמל, או אולי צורה של משהו אחר, אולי של גורילה, או, או של יד. אותי זה מאוד מעניין, מכיוון שאני מדפיס מודלים כאלה. אז כבר בתמונה הזאת רואים את השיטה, רואים מסלולים מצבועים בירוק על גבי הגמל. אז אם אני מתחיל משמאל, אני מתאר לעצמי איזושהי נמלה שהיא מתחילה לטייל על הקווים, על, על הרשת, איזשהו טיול רנדומי, טיול אקראי. ובמהלך הטיול היא מגלה את הצורה של הגמל. ושאלה אם רשת עצבים תוכל גם כן לזהות את הגמל. וכבר ברור שבתחילת הטיול ממש לא ברור שזה גמל, ורק אחרי טיול מאוד מאוד ארוך יש סיכוי להבין שזה היה גמל ולא משהו אחר. אוקיי, אז בשביל המחקר שלי לקחתי בעיה צעצוע, בעיה קטנה. מכיוון שזה לא נושא המחקר, לא נושא העבודה העיקרי שלי, לא נושא ההתעניינות העיקרי שלי, אני לא רוצה את זה יותר מדי זמן. אין לי גם את הכלים, המחשב שלי הוא בעצם מחשב ביתי רגיל, מחוזק ב-GPU. אז לקחתי בעיה שנראתה לי פשוטה מספיק, כדי שאני אוכל לטפל בה. זאת לא הבעיה המקורית שהמאמר טיפל בה, זו בעיה אולי יותר פשוטה. אז יש לי כל מיני מודלים שאני מדפיס אותם בחברת סטרטסיס. ישנם מודלים של הסטות, של שיניים, לשוק של רופאי השיניים. ישנם מודלים פשוטים של פירמידה, של קובייה. ישנם כל המודלים בעולם, אני יודע, מודל של בובה, מודל של חתול. ויש רעש, אוסף של נקודות במרחב, מחוברות בקווים, אבל ש... שלא של, יוצרות אובייקט, שלא יוצרות מודל, סתם אוסף של נקודות שהגרלתי. אז זה יוצר לי אה, ארבע קבוצות של דברים בעולם. והשאלה, האם אני אוכל לגלות, האם אני אוכל לסווג אה, משים שמגיעים אליי, האם זה מודל של אה, לסטות, אה, מודל פשוט, מודל אחר, או משהו שהוא לא מודל? אה, קל לי להשיג אינפורמציה מכיוון שאני עובד, בחברה שלי, מגיעים אלינו, מהאנשים שלנו, מלקוחות, מגיעים אלינו הרבה מודלים בכל מיני סוגים של פיילים, קבצים סטנדרטיים, לדוגמה stl, bj, vrml. אז אספתי קבוצה של 70 מודלים. אני מסתכל רק על המש. זאת אומרת, על פני השטח, על הנקודות, על הקווים שמחברים בין הנקודות, על המשולשים. אנחנו בסטרטוסיסט מדפיסים בצבע, אנחנו מאוד מתגאים בצבע שאנחנו מדפיסים, אבל כרגע הצבע של המודל לא מעניין אותי. אפשר לשים לב שהמספר 70, אספתי 70 מודלים, זה לא מספר מאוד גדול בשביל מה שנקרא ביג דאטה. ובדרך כלל רשתות עצמיות לא צפויות להצליח עם מספר כל כך קטן של נתונים בכניסה. מעניין שהצלחתי למרות זאת. אז יש לי 70 מודלים, ועוד יש לי עוד 70 הגרלות של נקודות במרחב שהן בעצם לא מודלים, אפשר לקרוא לזה קבוצת בקרה. זה קצת יותר להמחיש מה, מה זה מודלים ומה, ומה אני עושה. אנחנו רואים פה uh, מודלים מפלסטיק שהודפסו בחברת סטרטסיס. אז יש מודל של uh, בן אדם, זה, זה קולגה שלי, יש מודל של חתול, יש מודל של וזה, ויש גם מודלים של הסטות uh, לשוק של רופאי השיניים ולאסתטיקה של שיניים. האם אני, בתור בן אדם, קל לי מאוד להבדיל בין מודל של לסת לבין כל המודלים האחרים? ואם זו הייתה תמונה דו-ממדית, אז ודאי שאנחנו מכירים טכנולוגיה להבדיל בין תמונה של שיניים לתמונה של משהו אחר, אבל מודל תלת-ממדי, להבדיל בינו, בין סוג אחד לסוג שני, זה חדש. אוקיי. אז מה שלמדתי, או בין הרבה דברים שלמדתי מאלון להב, שכתב את המאמר המקורי, שצריך קודם כל לפשט את המש. Uh, המש יכול להגיע עם הרבה מאוד נקודות, לפעמים עשר uh, בתשיעית נקודות. Uh, אני לא רוצה לטפל בכל כך הרבה נקודות. חמשת uh, אלפים נקודות זה מספיק בשביל להבין את הצורה הכללית. Uh, אז... אם אני אפשט את המודל, אני, יש לי סיכוי שהכל ירוץ במהירות סבירה. וגם כן, אני לא רוצה שמספר הנקודות, שהגודל של המודל מבחינת המספר הנקודות, אני לא רוצה שזה יהיה רמז אה, לרשת. כי יכול להיות שנגיד שניים, יש להם איזשהו גודל טיפוסי מבחינת מספר הנקודות, אה, כי זה הדאטה סט שהבאתי. אז אני לא רוצה שהגודל יהיה אה, רמז, אז אני לוקח את כל המודלים, ומוריד אותם עד 5000 נקודות. כמובן, אם המודל היה סימפלקס uh, פשוט, uh, אני uh, נשאר עם מספר יותר קטן של נקודות, אני לא מעלה אותו. Uh, וכבר עכשיו, uh, כבר בהתחלה MATLAB עוזר לי מאוד. מסתבר שיש פקודה אחת במטלאב, Reduce Patch. Uh, אני מכניס uh, uh, Faces... Uh, FV זה משולשים, משולשים ונקודות, אני מכניס איזושהי כמות בכמה אני רוצה לפשט את זה, ואני מקבל New Faces וVertices. כן, אז... בעצם, אז... בעצם Reduce Patch מקטינה לנו את מספר הפאצ'ים שמתארים לנו את הצורה, תוך כדי שהיא מנסה לשמר ככל האפשר את הצורה הכללית של האובייקט המקורי, ומה שרואים פה באמת בסינטקס, ה-R זה מקדם הצמצום. אם הוא קטן מאחד, אז נגיד 0.15, אז זה אומר שמספר הפאצ'ים בצורה החדשה הוא 15% ממה שהיה בצורה המקומית, המקורית, ואם מקדם הצמצום הוא מספר שלם שגדול מאחד, אז הפונקציה בעצם מפרשת אותו בתור מספר הפאצ'ים המבוקש בצורה החדשה, אז אפשר לכתוב שם למשל 5000. אוקיי, okay, אז כבר על ההתחלה, על השלב הראשון, השימוש במטלב. זה. עולה עם הרבה מאוד כלים, כבא, כבר עכשיו הוא עוזר לי ומאפשר לי להחליק מאוד במהירות לתוך הבעיה ולא לבזבז זמן על דברים אחרים. וזה פחות או יותר כל הפריפרוססינג שצריך. אוקיי, אז בואו נראה דוגמה לפעולה של ה... הורדת מספר המשולשים. אז למעלה אני רואה מודל של לסט, פה מוצג... מוצגות רק הנקודות, כי אם אני אתחיל לשרטט את כל המשולשים אז זה יהיה מקושקש מדי. יש הרבה מאוד נקודות. אז הורדתי את זה ל-5000 נקודות, ועדיין ברור שזה לסת ולא שום דבר אחר, אבל כמות האינפורמציה היא קטנה. זה דוגמה למשהו אחר, איזשהו מודל של משהו אחר. גם כן. כדי... מלמעלה אני רואה שהתחלתי ממודל עם הרבה מאוד נקודות, אני לא מצליח את המשולשים כדי לא להכביד. אפשר לשים לב, זה, לקחתי את זה מאיזשהו מאמר אחר, זה מודל אה, בלתי ניתן להדפסה, כי יש פה חור מאוד גדול, וגם יש בו, יש לנמר אי שפם. אה, אז זה, זה לא מודל חוקי, בגלל שיש לו את החור הגדול אה, בצד. אבל זה לא מפריע לאלגוריתם, הוא יכול לטפל גם במודלים שהם מבחינת ההדפסה, לא מודלים חוקיים. אז אני רואה שבמקרה הזה, הרדקשן שאמר על הצורה של הנומר, איבדתי את השפם, אבל זה המחיר שצריך לשלם בשביל הפשטות. וזו דוגמה למודל שהוא פשוט מדי. יש מלכתחילה הוא מתואר בפחות מ-5,000 נקודות, ולכן אחרי רדיוס פאץ' שנשארתי בפחות מ-5,000 נקודות, בעצם לא פיישתי את הבעיה. אוקיי, אז עכשיו אני חוזר, כי זה הקטע המסובך בכל הסיפור, על מה המאמר אומר שצריך לעשות. מהו הטריק שמאפשר לנו לטפל בצורות תלת-ממדיות. אז יש לי אה, רשת אה, של נקודות אה, שלושה מימדית. הטריק הוא אה, להפוך את זה לסיגנל ח, אה, חד ממדי זו מחשבה לא טריוויאלית, כי אפשר היה לחשוב, אוקיי, אנחנו יודעים לטפל בתמונות דו ממדיות כל ה-convolutional networks, אה, אנחנו יודעים אה, בצורה טריוויאלית להעלות את הממד של ה-convolution משתי מימדים, שלושה מימדים, אולי נטפל בזה, פשוט נרחיב משני מימדים, שלושה מימדים, ואז נתחיל לטפל בבעיה. אבל לא, המאמר הזה אומר, לא, תרד משלושה מימדים לאחד מימדים, ו... ועדיין תוכל לפתור את הבעיה, ויהיה לך הרבה יותר קל. אז איך עושים את זה? אני מדמיין נמלה. כאן יש לי דוגמה צורה פשוטה של קובייה בשביל ההסבר. אני מדמיין נמלה, מתחילה באיזושהי נקודה אקראית, באיזשהו מקום עלם אש, והיא מטיילת על אחד מהקווים, אחד מהקווים שמחברים בין השפיצים של הקובייה. אז היא מגיעה מנקודה אחת לנקודה השנייה שכנה לה, ואז היא בוחרת כיוון חדש, היא לא חוזרת למקום שממנו באה. בוחרת איזה אז חדש, הולכת לאורך הקו השני, בוחרת באקרא, באקראי כיוון אחר, וככה היא מתעלת על המש. אבוי, היא מגיעה לאיזו נקודה שהיא מיצתה את כל האפשרויות, היא כבר ביקרה בכל המקומות. מה עושים? אז היא קופצת לנקודה אחרת על המש, וממשיכה את הטיול משם. אני חושב שפה אני... קצת חורג ממה שלמדתי מהמורים שלי, האם היא תקפוץ לכל נקודה כלשהי או לנקודה שכנה? אני בחרתי לקפוץ לנקודה שכנה, חשבתי שזה איכשהו יתאר יותר נכון את המודל. אוקיי, אז אנחנו עושים את כל הטיול הזה במרחב תלת-ממדי של XYZ, קורדינטות במרחב התלת-ממדי, גובה עומק, ואז יש לנו... את ההשתנות במהלך הטיול, X ו-Z, הממדים במרחב, משתנים לאורך הזמן. אז יש לי את ההשתנות של X, יש לי סדרה של נקודות X Y, z והיא משתנה לאורך הזמן. עוד איזשהו pre-processing פשוט שאני צריך לעשות, זה, אני מאחסן רק את ההפרשים ביניהם. אז רק את הקפיצות מנקודה לנקודה, אני לא שומר על הקואורדינטה, רק את הקפיצות. מנקודה אחת לנקודה הבאה. אני בחרתי שעל כל מודל, מה-70 מודלים שהיו לי, לבצע את הטיול 100 פעמים, זאת אומרת, בכל פעם בוחרים איזו נקודה ומתחילים טיול אקראי, אז יש לי 100 טיולים על כל מודל, וזה צורה של אוג אוגמנטציה. זאת אומרת, מ-70 מודלים יש לי פתאום 7,000 טיולים. עכשיו יש לי כבר ביג דאטה עבור value מסוים של ביג, וזה מתחיל כבר להיות שימושי בשביל uh, uh, רשתות עצביות. ואחד המסרים פה זה שהאוגמנטציה עובדת, כי לא תמיד אוגמנטציה עובדת ב... ב בעולם של תמונות בטודי. אם הייתי לוקח 70 תמונות ועושה אוגמנטציה כמו שאפשר במטלה, על ידי סיבובים ורפלקציה וס... ולחתוך אזורים, לא ברור שהייתי מצליח ללמד את הרשת, ללמוד את הפרינציפ שמאחורי 70 תמונות. כאן זה עובד. עוד בחירה שלי, שהיא בחירה די שרירותית, אמרתי שכל טיול, הוא יהיה לאורך רק חצי מהנקודות. זאת אומרת, אם הורדתי את מספר הנקודות ל 5000 נקודות, הטיול מתחיל מנקודה ראשונה, ומפסיק כשהגעתי לנקודה ה-2,500, אני אומר, מספיק לטייל זמן לטיול הבא. משום שכנראה זה יהיה מספיק להבין כבר את הצורה, לא צריך לעבור את כל המקומות בצורה. אוקיי, אני חוזר למאמר המקורי. הרשת הזאת נקראת משווקר, וזה ברור למה, כי זה הולכים על הרשת. זה הרמז היחידי שהיה לי לגבי הארכיטקטורה. לא, לא, לא היה, לא, לא היה לפניי קוד שאפשר לעשות לו cut and paste. הייתה לי את התמונה הזאת. מסתבר שהתמונה הזאת מספיקה. אז אני רואה שיש לי כאן בהתחלה... מספר fully connected layers, ואחר כך יש לי uh, long short term memory, uh, שזה סוג של uh, layers שתוכננו uh, לטפל בסיגנלים חד-ממדיים. יש לי כאן סיגנל חד-ממדי, אז הם יכולים לטפל בו. אז יש לי מספר שכבות, של ה... Uh, שגם נקרא recurrent neural networks. ואחר כך עוד פעם fully connected, ואחר כך ההחלטה איזה מקטגוריות ידועות מראש, אני, אני מחליט שהמודל הוא שייך אליהם. אז זו הארכיטקטורה, ואני עכשיו הולך לממש אותה במטל"פ. אז אני אומר עוד פעם, אני עובד על מחשב ביתי פשוט, מחוזק ב-GPU לא מאוד יקר, אז אני... ישרטט אה, רשת שתיכנס לי לתוך ה-GPU בלי בעיות. אוקיי, אז זאת כל הרשת, ממש לא הרבה שכבות. אה, ממש לא דיפ. אוקיי, אז אני מתחיל כמו, ממרחב, אה, משלושה סיגנלים, הסיגנל של X, הסיגנל של Y והסיגנל של Z, שלושה סיגנלים חד-ממדיים. אז אני... רואה שיש לי במטלאב משהו שנקרא sequence input layer, אז כמובן שאני מתחיל ב-sequence input layer, כי יש לי sequence, אז אני חייב להכניס אותו לתוך הרשת. אחר כך ראיתי במאמר שיש fully connected layers. אוקיי, אני במקרה שלי אקח את המינימום שבמינימום, לקחתי שכבה אחת של fully connected. אורך, איזה אורך לבחור? ניסיתי ככה וניסיתי ככה, 256 uh, עובד. לא גדול מדי, נכנס לי לתוך ה-GPU. ואחר כך אני מגיע לקטע של ה recurrent neural network, ה-B-Directional Long-Torm, Long-Short-Trem memory Layer, שזה מה שיודע לפענח uh, סיגנלים בזמן. ואז אני שם לב שמטלב נותן לי את, ה... את אותו ריקארד נטבוק שהמאמר המקורי השתמש, יש לי את זה במטלב, אני רואה שמטלב נותן לי גם בי-דירקשיונל, uh, שזה לא, לא קראתי במאמר המקורי. אז אני אומר לעצמי, הרי זה לא משנה בעצם אם הנמלה הלכה קדימה או אחורה, אם אני הופך את כיוון הטיול, זה גם כן נותן לי אינפורמציה על הצורה. אז אולי נשתמש ב-B-Directional. אז לא שמתי B-Directional. עבד. יש איזה שתי וריאנטים של ה-Leer הזה. יש את אחת מהרשתות האמצעיות ואת האחרונה. אני צריך באמת לסמן לאחרונה שהיא באמת האחרונה, כדי שהיא תתחבר טוב לשכבות שאחריה. אז לקחתי את המינימום שבמינימום, לקחתי רשת רגילה, זאת אומרת, שכב, סליחה, שכבה רגילה עם מספ... אה, אורך לא ממש ארוך, 128 זה לא ממש מספר גדול, ולקחתי עוד שכבה אחת שתשמש לי בתור האחרונה, ואז עוד uh, fully connected ל-air, כמה, כמה לקחתי? את המינימום, אח, אחת. עכשיו, מה הפרמטר 4? אלה הקטגוריות שלי. אם אתם זוכרים, היה לי... מודל שהוא, שהוא, שהוא אה, לסת, מודל שאיננו לסת, מודל שהוא פשוט ולא מודל. ארבע קטגוריות. אז זה המספר ארבע. אז המספר שלוש בהתחלה זה המרחב התלת-ממדי, זה מוכתב. מספר ארבע בסוף, זה מספר הקטגוריות, אה... זה מוכתב. כל השאר אה, ניסו וטעייה. אה, רועי, אתה רוצה להגיד משהו? בש... ב... כן, ונראה כן. לכם כמה קל זה לבנות כאלה רשתות במטלב. אפשר לעשות את הכל עם קוד, אפשר לכתוב פקודות שבעזרתן בונים את הרשת, אבל הרבה יותר קל לעבוד עם הממשק הגרפי אם אתם מגיעים כאן ללשונית של האפס, apps וניגשים ל-Deep Network Designer, אז זה בעצם הכלי... הגרפי של MATLAB לבנייה של רשתות, טעינה של רשתות, עריכה של רשתות. אז uh, בעצם כשמעלים את הכלי, הוא שואל אתכם מה אתם רוצים לעשות היום, אז אפשר להתחיל ממודל חדש, אפשר לטעון רשת שנמצאת אצלכם בוורקספייס, למשל כי טענתם איזה MATFILE שמכיל אותה, או כי העברתם למטלאב רשת מפייטורש או טנזור פלו ואתם רוצים להמשיך במטלאב, אפשר גם לטעון רשתות מאומנות uh, מוכנות, uh, כמו אלכסנט, רזנט וכולי, אפשר uh, להגיע אליהם uh, בלחיצת עכבר uh, uh, ואז לערוך אותן, אבל uh, יואב, כמו שציין, uh, בנה רשת מאפס, אז בואו רגע נפתח את הממשק הזה ונשים לנו ככה בצד את המודל ש... שיואב רצה לבנות. אז בעצם הוא התחיל עם sequence input layer אה, באורך שלוש, אז אה, פשוט גוררים את ה-sequence input layer לכאן, משנים את ה-input size לשלוש, אה, אחר כך הוא הוסיף fully connected layer 256, אז אה, יש פה הרבה שכבות, ולהתחיל לחפש איפה בדיוק נמצאת ה fully connected זה קצת אה, אה, לא יעיל אה, לעשות את זה אה, על, על ידי כך שעוברים... אה, שכבה שכבה, אז פשוט יש פה חלון חיפוש, אפשר לכתוב פה uh, fully connected או FU, וזה כבר מוסיף לנו אותה. Uh, output size של 256, כמו שכתוב בשקף. Uh, לאחר מכן, uh, uh, BLS-TM, אז גם בעזרת חלון החיפוש, אני מגיע אליה בקלות. מוסיף שתיים כאלה, אחת, אני משנה אותה. בעצם זה כבר 128 אז אין מה לגעת, השנייה כמובן גם 128 אבל output mode צריך לשנות אותו ל-last כמו שיואב ציין ובסוף uh, עוד פעם fully connected הפעם באורך של 4 ו-softmax uh, ו-classification, אז בואו נגדיל בחזרה softmax, uh, softmax ו-classification, classification layer עכשיו את נעשה fit to view אפשר גם כמובן צריך לחבר את השכבות האלה אז בואו נחבר אותן זו לזו שנגדיר את הסדר וניישר ככה את התצוגה שהיא יפה, סטטי עם auto-arrange ועכשיו כל מה שעשיתי בצורה אינטראקטיבית כאן עם העכבר מה שיפה זה שאני יכול להמיר אותו לקוד matlub שקול על ידי לחיצה על ה-export generate code וככה אני גם אוכל לשמור את הארכיטקטורה הזאת אה, הנה, זו הרשת ש... אלה הפקודות שבעצם היה צריך להקליד אם לא היינו מכירים את הכלי הגרפי הזה שאגב, מאפשר לכם גם לנתח את הארכיטקטורה באמצעות לחצן Analyze, אני יכול למצוא האם יש לי אה, בעיות בארכיטקטורה כמו שכבות שלא מחוברות או מיסמט של דאטה טייפס, מיסמט של גדלים, כמו שאתם רואים כרגע אין ארורס אין וורנינגס, למשל אם אחת השכבות לא הייתה מחוברת, אז כמובן האנלייזר היה צועק על זה, וכאן כבר יש ארורס. ועוד דבר אחרון בהקשר של הכלי הזה, גם את התהליך של היבוא של הדאטה אפשר לבצע באמצעות הממשק, וגם את התהליך של האימון אפשר לבצע באמצעות הממשק. למשל, אם אנחנו רוצים להגדיר בקלות את הגדרות האימון שעוד מעט יואב יציג אותן, אז אפשר לשלוט על זה מפה ולבחור את האופטימייזר ולבחור את הסביבת אימון, האם היא GPU או CPU או ענן או משהו אחר, כמה אפוקס אנחנו רצים ועוד כל מיני פרמטרים, ובסוף לוחצים על train. ומקבלים את גרף האימון שתראו בהמשך באחד השקפים של יואב. חשוב רק להדגיש, בגרסה החדשה, R 2020B, שיצא לפני שלושה חודשים, הממשק הזה תומך עכשיו במגוון רחב יותר של משימות, כמו ביצוע סגמנטציה סמנטית, רגרסיה של תמונה עם תמונה, ובעיות של ריבוי קלטים ומידע שחורג ממשאבי הזיכרון. וזה בנוסף לתהליכי עבודה של סיווג תמונה, רגרסיה, רצפים וסדרות זמן שבהם הוא תמך כבר עוד מלפני כן. אוקיי, okay, אז בניתי את הרשת, ועכשיו אני צריך לספ... לספק את האופציות ל... ללימוד. זה תלוי בגודל ה-GPU, אז אני... כותב שאני רוצה לעשות את הלימוד על ידי GPU, כי יש לי. אני כותב איזה שהם מספרים שמתאימים לי ל-GPU שיש לי בבית, ככה שזה ייכנס ל-GPU כדי שזה ירוץ מהר ולא יצטרך לפנות לזיכרון חיצוני. אז זה, זה המספרים שעבדו בשבילי. אין יותר מדי פרמטרים לבחור פה. ואז הפקודה היא פשוטה, אני פונה לפקודה train network, אני נותן לו את ה-traveling, שזה ההפרשים בקורדינטות x או עבור כל הניסיונות שעשיתי, את הקטגוריות, כי אני יודע מראש, זה ה-training set שלי, אני יודע לאיזה קטגוריה כל travel היה שייך. את השכבות של הרשת שראינו למעלה ואת האופציות שראינו, שרואים עכשיו. נותן את זה בתור פרמטרים, הוא אומר לו, בבקשה למד. הוא יחזיר לי רשת מאומנת. אוקיי, עכשיו בגלל שבניתי את הרשת מאוד מאוד קטנה, והיא נכנסה לתוך ה-GPU, הלימוד מאוד מהיר. לקח לי... שעה וחצי, שעה וחצי אני לא חושב שזה הרבה זמן בעולם של לימוד רשתות, והרשת הייתה מאומנת. אז מה אני ראיתי במהלך השעה וחצי? מטלה מספק לי את הגרף הזה. יש לי אקיורסי ויש לי לוס, האקיורסי צריך לעלות ל-100% והלוס צריך לרדת ל-0. אני רואה שעם הזמן, המספרים האלה הלכו והשתפרו, ולפעמים היו טראומות. לפעמים היה רגע של משבר, שהרשת התבלבלה לגמרי וכמעט התחילה מההתחלה, אבל מיד חזרה. רואים לדוגמה את ה... באפוק ה-20, היה אירוע טראומטי כזה, משהו בא וטרף את הקלפים והייתה צריכה ללמוד את הכל מההתחלה, אבל... התגברה. כשהגעתי לסביבות האפק החמישים, אני רואה כבר לא היו יותר טראומות גדולות, הייתה התייצבות. וזה נותן לי אופטימיות שבאמת למדתי. עכשיו, האם, האם למדתי משהו שהוא כללי? האם למדתי פה חוקים כלליים או דברים, מקרים לטרנינג סט? לטענתי, בגלל שהרשת היא קטנה, אז אני חושב שאין פה אוברפיטים. לפחות ככה אני מקווה. Uh, הטענה ש של מטל"ב היא שהם ערים יח יחס יחסית לפתרונות אחרים בשוק הזה. רועי, אתה רוצה להתייחס לטענה הזאת? קודם כל, הגרף... של האימון, רואים פה שזה מה-30 לאוגוסט, זה אומר שזה לפני שיצאה הגרסה העדכנית שלנו. מה, ש, מה שרציתי להראות, יואב בעצם עבד עם גרסת R2020 a עם GPU בודד במחשב הביתי ולקח לו שעה וחצי. אני חושב שאחד היתרונות של ביצוע ה-deep learning עם, עם MATLAB זה המהירות, ואני מדבר uh, הן על uh, שלב האימון ו, והן על... Uh, שלב האינפרנס, MATLAB בעיקרון מהיר יותר מפייתון וספציפית לדיפ לרנינג גם, MATLAB שומר על, על כך ועל המהירות היחסית שלו מול פייתון, זה לא אומר שום דבר רע על פייתון, אני לא, לא רוצה להשמיץ, כן, אבל צריך לזכור להשתמש בכל כלי למה שהוא נועד ולמחשוב טכני יש את MATLAB, לדברים אחרים יש את פייתון. ואנחנו גם כל הזמן משפרים את הביצועים של, ה... של הכלים uh, בסביבת מעטלב. אז uh, יואב, השתמש בגרסה, השתמשת בגרסה הקודמת, אם היית משתמש בגרסה החדשה ב-20B, זה היה לוקח לך אפילו פחות זמן לאמן, כפי שאפשר לראות כאן בגרף שרואים בצד ימין, uh, בזוג העמודות השמאלי. Uh, מעבר לכך, uh, אימון בעזרת הפקודה, ה-Train Network, שיואב הזכיר. במערכת הפעלה Windows, תוך שימוש בכמה GPUים, הוא זכה לשיפור אפילו יותר משמעותי בין R2020 A ל-R2020 B, הגרסה החדשה שלנו, עד כדי P1.6, כפי שאפשר לראות בשני הזוגות של העמודות בצד ימין של התרשים. כאן מדובר על transfer learning עבור ResNet 50. לגבי inference, אז כפי שאפשר לראות בחלק השמאלי התחתון של השקף, אז בהשוואה לגרסת R 2018, לפני שנתיים, המהירות של האינפרנס גבוהה עכשיו פי 2.8 על GPU בודד, ופי 3 על CPU. וחוץ מזה, בהשוואה לגרסה הקודמת, יש עכשיו שיפור במהירות של פקודות Classify ו predict ו-Eactivations, בעת שימוש ב-CPU עבור רשתות, רשתות RNN. ואפשר למצוא ב נוטס גם תרחיש בדיקה שבו מודגם שיפור של פי 3.4 בזמן הריצה ומי שמשתמש ב-DLF yval בפקודה הזאת אז גם היא רצה מהר יותר עכשיו על GPU בהשוואה לגרסה הקודמת כשהיא באה לחשב גרדיאנטים של רשתות שנבנו בעזרת DL Network ושהן לא מכילות שכבות מותאמות אישית אז אפשר למצוא גם שם ב נוטס תרחישי בדיקה שבהם מודגמים שיפורים של פי 1.3 עד פי 1.4 בזמן הריצה ורק מכל הדיון הזה חשוב לי להדגיש שפרט לשימוש ב-CPU או GPU או מספר GPUים אפשר לבצע למידה עמוקה במטל"פ גם באמצעות ענן כמו אזור ו-AWS וגם עם תחנות עבודה מסוג DGX של אינבידיה. אוקיי, אז אני כבר יודע מה לבקש ליום הולדת הבא שלי, אני צריך עוד איזה שתיים-שלושה אם אני לא מחשב. <laughs> אוקיי, ומה היו התוצאות? אחד הכלים שיש לי במטל"ב זה לשרטט את המטריצת הבלבול, Confusion Matrix, וזה אומר לי uh, עד, כמה, עד כמה טוב היה הסיווג שלי. הרי העלפתי רשת כדי שתסווג לי מודלים. Uh, כמה טוב היא עשתה את זה. Uh, אז אני רואה, אם uh, ה-true class הוא היה uh, מודל כללי, אז כמעט תמיד הרשת באמת תזהה שהוא מודל כללי, ולפעמים, לפעמים, לפעמים תתבלבל ותחשוב שזה שיניים. ואם הטרוקלס היה שיניים, אז כמעט תמיד הרשת תזהה את זה נכון, לפעמים היא תחשוב שזה מודל כללי. אבל אין בלבול בין, נשת... בין נגיד בין שיניים לבין רעש. ואם היה לי רעש, משהו שאינו מודל, אז כמעט תמיד אני מזהה שזה היה רעש, לפעמים אני חושב שזה היה מודל מאוד קטן. אפשר להבין את זה, כי אם אני עושה הליכה אקראית על מודל קטן, אני כל הזמן מבקר, מבקר בצורה אקראית מבקר באותן נקודות, אז בעצם נוצר לי איזשהו סוג של סיגנל אקראי שקשה מאוד לזהות ב... בנו את בנו אקראי אחר. אז אני מאוד מרוצה מהתוצאות שלי, אבל ee, זו הייתה בדיקה על הטריינינג סט. אני לא הפרדתי בין uh, טריינינג סט לבין uh, טט סט. אני בדקתי בדיוק על uh, אותו, אותו סט של 70 מודלים uh, שעליהם שעל, מילפתי את הרשת. Uh, אז עד כמה תוצאות שלי ולידיות בכלל. אז עשיתי עוד ניסוי, לקחתי עוד 150 מודלים מהמקורות שלי, הם לא, אף אחד מהם לא היה מהסוג של מודלים קטנים, אף אחד לא היה שיניים, הם כולם היו סתם מודלים, כל מיני מודלים. זאת אומרת, אני מצפה שהתשובה תהיה פה 100% מודל כללי. שימו לב שהגודל של הטסט-סט הוא אותו גודל שיצאתי, כי התחלתי מ-70 מודלים ועוד 70 רעש, ויש לי עכשיו 150 מודלים, זאת אומרת, מבחינת הגודל, מספר המודלים שאני עובד עליהם, שתי הסטים, טסט-סט ו סט, הם באותו גודל מבחינת המספר אנטריז. כרגיל, השתמשתי ב-100 טיולים לכל מודל. וזה ההיסטוגרמה של הניבוי של הרשת. אז באמת הרשת הצליחה להבין שכל הסט הזה, כולו רק מודלים כלליים, לפעמים התבלבלה וחשבה שיש פה שיניים. אוקיי, אני רוצה מהתוצאות שלי, אבל עד בין, עדיין אני סקרן. באותו מקרים שהרשת התבלבלה, למה התבלבלה? מה, מה קרה? מה, מה במודל גרם לה להתבלבל? אז היו מספר מאוד מועט של מודלים, סדר גודל של 2-3, אבל מכיוון שיש לי כמה טראבלים מכל מודל, אז זה מופיע הרבה בתאטה הסט. מה שאנחנו רואים פה זה איזשהו דג שטוח, אה, זה מודל שהוא די שטוח עם איזשהו רליף, איזשהו תבליט עליו. והאמת שאני מסתכל עליו, הוא נראה לי כמו מודל של דומה, כאילו מישהו שלא מבין יכול לחשוב שזה איזושהי צורה שמזכירה לסת עם שיניים. אז אני יכול להבין באינטואיציה למה הרשת התבלבלה פה. אוקיי, זה מודל שלא היה מודל קטן, אבל הרשת ספגה אותו בתור מודל קטן. למה הוא קטן? משום שהוא... קטן ממימד אחד, זאת אומרת המודל הזה הוא בעצם אקסטרוזיה, זו צורה מסובכת שעברה אקסטרוזיה. אקסטרוזיה. זאת אומרת הוא מסובך בשתי מימדים ופשוט בממד השלישי, אז אפשר להבין למה התבלבלו וחשבו שזה מודל מהסוג הפשוט. וזה המקרה היחידי של מודל ש... הרשת בטעות חשבה שהוא רעש. למה? מה שאנחנו רואים פה זה מודל של בן אדם, והרבה הרבה כדורים במרחב מקיפים אותו. זאת אומרת, כאשר עושים טראבל, הרשת כל הזמן קופצת בין המודל המרכזי לבין הכדורים. זה לא איזשהו מש אחיד, זה לא איזושהי צורה אחידה. זה, זה, מה שהרשת רואה זה איזשהו קפיצות במרחב ממקום למקום בצורה שהיא די אקראית. אז אפשר להבין, גם אני היית, לא ממש הייתי קורא לזה מודל. למען ההבנה, כי אני בטוח שאנשים ששמעו את זה פעם ראשונה עוד לא, הבין, לא הבינו את הקונספט הזה של טראבל, שהוא בעצם הקונספט שעשה פה את כל העבודה. אז אני מציג איזשהו מודל, ואתם רואים אה, איזו צורה שהיא די קובייתית, אבל יש לה איזה... ויש קפיצה, מתחילים באיזשהו... אה, אחת מהנקודות, ופשוט קופצים בצורה אקראית מנקודה לנקודה, בתנאי שהנקודות האלה היו מחוברות במקור על ידי משולשים. והנה מודל אחר, זה הטראבל שהיה אליו. והנה מודל קצת יותר אינטואיטיבי, זה מודל של גולגולת. אז רואים איזשהו טיול מנקודה לנקודה על פני השטח של הגולגולת. והנה מודל של Bust, של חלק עליון של בן אדם. ורואים איזשהו כשל של מושג הטראבל, כי יש לי שתי טראבלים על אותו מודל. אחד, התרכז, התחיל מלמטה, התרכז באזור החזה, הגיע לצוואר, ולא הספיק להגיע לאזור הראש עד שהפסקתי אותו, כי אני מכסה רק 50% ממספר הנקודות, לעומת טראבל אחר, שהתחיל באזור הראש, ואיכשהו גלש לכתפיים, ולטראבל הזה ברור שהיה ראש. זאת אומרת ש... גם כשהרשת שלי נכשלת, אם הייתי לוקח ומצליב uh, תשובות מכמה טראבלים שהיו עם מאותה מודל, אז uh, יכול להיות שגם הייתי מגיע ל-100% הצלחה. כמה נקודות ככה לסיום, eh, בנוגע להצרה, להצגה של ה-confusion matrix, eh, ראיתם באחד השקפים אצל יואב קודם, אז eh, פקודות חשובות... Eh, בשביל זה הן הפקודות Confusion-MAT ו- Confusion-Chart למי שרוצה לנסות. עוד כמה הערות אחרונות, הצגתי קודם את האפ המאוד שימושי שנקרא Deep Network Designer, עוד אפ ששווה להזכיר זה Experiment Manager שנוסף בתחילת השנה הזאת. האקספרימנט מנג'ר זה ממשק ניהול הניסויים שלנו, הוא עוזר לחקור הייפר פרמטרים על ידי הגדרה של כל מיני תרחישי אימון, הוא עוזר להריץ מספר אימונים במקביל תוך כדי עקיבה אחר ההתקדמות שלהם, הוא עוזר להגדיר מטריקות הערכה מותאמות אישית, להשוות בין הניסויים השונים וגם אפשר בעזרתו לייצא את המודל שהניב את הביצועים הטובים ביותר, והכל בעצם בלי לכתוב שורת קוד. או בלי לכתוב הרבה שורות קוד, נגיד את זה ככה. בעזרת הכלי הזה אפשר לסרוק תחום הערכים של הייפר פרמטר ולבחון את ההשפעה של שימוש בדאטה סט ציונים, או לבדוק מה מניבות ארכיטקטורות שונות עבור אותו מידע אימון. ולמי שהכיר את הממשק הזה ולמי שלא הכיר, אני אספר שבגרסה החדשה, ב-20B, הוא תומך עכשיו באימון של מספר רשתות במקביל. זה רק מצריך רישיון ל parallel טולבוקס, שבטח יש לכם אם אתם רוצים לאמן רשת עם שימוש ב-GPU. וניתן להמשיך לעבוד עם MATLA בזמן שהאימונים מתקדמים. ואפשר גם לעצור ואפילו לבטל תרחישי אימון ספציפיים במהלך פעולתם אם לא נראה שהם מתקדמים באופן תקין. בגרסה החדשה הממשק הזה גם תומך בשימוש ב-Base and Optimization, שזו חלופה לסריקה של הייפר פרמטרס. גם זה מצריך uh, כלי שנקרא uh, Statistics and Machine Learning Toolbox. אז בעצם אחרי שאנחנו מגדירים תחום ערכים אפשריים לכל היפר פרמטר ומטריקה שאותה אנחנו רוצים למקסם או למזער, אז ממשק ניהול הניסויים הוא יחפש את האוסף של היפר פרמטרס ויביא לאופטימיזציה של המטריקה הזו, כאשר אוסף ההיפר פרמטרס שנבדק בכל ניסוי הוא נבחר על סמך תוצאות של הניסויים הקודמים. וזו בעצם הפואנטה של השימוש ב-Base and Optimization. ניתן גם להריץ מספר ניסויים של Basin Optimization במקביל, ושוב, הרצה מקבילית מצריכה רישיון גם ל-parallel Computing Toolbox. עוד כמה הערות אחרונות בנוגע לעבודה עם מידע תלת-ממדי, נפחים, ענני נקודות וכולי, אז בגרסה החדשה נוסף במט ממשק נוח לתיוג ידני או חצי אוטומטי של ענני נקודות לידא. שמתווסף לאוסף המאוד עשיר של ממשקי תיוג מעולים שכבר היו קיימים בסביבת מטל"ב ושופרו בגרסה החדשה, ושבכלל לא דיברנו עליהם בוובינר הזה. בסדר, לא הראיתי כאן את כל הכלי תיוג. אפשר לראות את זה בוובינר למשל של הדטקציה שהזכרתי בתחילת דבריי היום. בכל מקרה, אפשר עכשיו לאמן במטל"ב רשתות של גילוי אובייקטים וסגמנטציה סמנטית עבור ענני נקודות בצורה יותר נוחה מבעבר. בגרסה החדשה גם הוספנו ממשק לביצוע של סגמנטציה עבור תמונות של נפחים תלת-ממדיים. ה-Volume Segmenter App הוא מאפשר ליצור ולעדכן מסכות סגמנטציה בצורה אוטומטית, חצי אוטומטית או עדנית. ויש גם כלי נחמד, לא רשמי, לתיוג של נפחים בעזרת MATLA ויש לכם פה קישור אליו. אני מקווה שגם בוובינר הזה אתם התרשמתם כיצד MATLAB הופכת את תחום הדיפ לרנינג לפשוט יותר ונגיש יותר מתמיד. כי MATLAB זו לא רק סביבה של דיפ לרנינג, אלא יש לה יכולות לאורך כל שלבי הפיתוח, מגישה לדאטה שלנו, דרך טעינה של רשתות מוכנות שרוצים לעשות להן טרנספר לרנינג, או ביצוע אוגמנטציות, או Labeling. דרך שימוש בחומרה מיוחדת לצורך האצה של תהליך האימון וכל מיני יכולות ויזואליזציה וכמובן שאת הרשת המאומנת אפשר לייצא החוצה ממטלאב, להמיר אותה בצורה אוטומטית לקוד C++, קודה, קוד HDL וכולי. לסיום, לפני שנעבור גם לשאלות, אז נזכיר שוב כמה מקורות מידע ולמידה שימושיים שהזכרנו גם בוובינארים הקודמים אז יש לכם בצד שמאל את הקישור לדף של ה-Deep Learning in MATLAB, עמוד הבית, ובצד ימין יש לכם קישור ל-onramp, זה בעצם תרגול hands-on חינמי שאתם יכולים לעשות ב-Deep Learning במטלב. לא צריך להיות בשביל זה מקושרים לרישיון MATLAB כלשהו, לא צריך התקנה של MATLAB על המחשב בשביל זה. בסך הכל צריך שם משתמש וסיסמה באתר של MATWORKS, זה בדיוק חצי דקה של הרשמה למי שאין. ואז אתם יכולים לעבור את הקורס הזה, שנמשך משהו כמו שעתיים, שלוש, כולל תרגולים. מומלץ מאוד לנסות, יש לנו גם קורסים נוספים כאלה, שוב, חינם, במשין לרנינג, בעיבוד תמונה, ובעוד כל מיני תחומים. אתם מוזמנים לבקר באתר שלנו ובבלוג שאני מרכז, MATLAB with הוספנו שם ממש לאחרונה. פוסט על החידושים בדיפ לרנינג בגרסה החדשה, R2020B. אז יש לכם פה את כל התוכן, כולל כישורים לדוגמאות והסברים נוספים. יש לנו גם קבוצת LinkedIn למשתמשי MATLAB וסימולינג בישראל. אתם מוזמנים להמשיך ללמוד דרך וובינארים בעברית. וסמינרים וכנסים שלנו, מתוכנן לנו כנס בתחילת 2021, בבקשה לעקוב, יש שם מסלול שלם על AI והרצאות על Deep Learning ו-Reinforcement Learning ועוד דברים מעניינים אחרים. אז אתם מוזמנים גם לעקוב דרך הקישור הזה ולראות תכנים שכבר הקלטנו בעבר, גם הוובינר הזה יעלה לשם. אנחנו מעבירים קורסי Deep Learning במרכז ההדרכה שלנו, שעומד בדרישות התו הסגול, ויש לנו גם אפשרות להעביר קורסים מקוונים, קורס ה-Deep Learning הבא הוא ב-9 לשני, וכמו כן יש וובינארים באתר של MATWORKS, וכמובן שאנחנו לרשותכם כל העת גם בטלפון שמופיע למטה, ואפשר לפתוח קריאות תמיכה טכנית דרכו וגם דרך הטופס באתר. אז בנקודה הזאת אני רוצה... להגיד לכם תודה רבה על ההקשבה, וגם להודות ליואב על המצגת המאוד מעניינת פעם נוספת.